את יודעת שיום אחד אמרתי לנסרין שאני רוצה להיות זמרת? היא אמרה לי שאם אני אזמרת, היא תהיה דוקטור. די, מה את אומרת? עד כדי ככה מצב... המצב חמור, אבל שתדעי לך, אני מחכה אותה נדיר. יאללה. היא מתה על זה שאני מחכה אותה, את יודעת? טוב, תעשה, אני רוצה לשמוע. אונו, דוס, אני רציתי לצעוק שמישהו ישמע שקורה לי, רק לא לבכות. זה? תמשיך, תמשיך. ואז פתאום היא עוצרת, רגע. אבי, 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 תקשיב, הם לא... זה המנהל האומנתי. אבי, אני רואה, אין להם אנרגיות. טן, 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 טן. אין, אז אני עושה לה את זה כל פעם שאני באה להפר אותה. וואי, וואי, בטח היא... אני רציתי לייצור.